אלי מוגרבי, שלום. שלום לך, אלמוג. קודם כל, דיווח שלך על ההתפתחויות האחרונות בטורקיה במצבם של בני הזוג אוקנין. שנייה, אלמוג, הגיעו לנו המשטרה. כן, השוטרים. שנייה. אוקיי. הלו? יוניידין? יס. כן, אלי מוגרבי, תוך כדי השידור, פונים אליו מהמשטרה. מלחיץ. מה בדיוק קרה שם, אלי? הגיעו לנו המשטרה עכשיו, וביקשו מאיתנו שנסיים כמה שיותר מהר. הם לא נותנים לי יותר משתי דקות, הם עומדים מאחורי המצלמה עכשיו. בוא נסיים את זה, אלמוד. טוב, בוא נשחרר אותך מהר, רק שלא תסתבך איתם. אבל לפני זה, מה אתה יודע להתקן אותנו על מצבם של בני הזוג? אלמוג, אני מה זה בלחץ, הם הביאו עוד כוח, אז בוא נתחיל מחדש. אוקיי, רק כדי להבין, זה מה שעובר על כל הישראלים שם בטורקיה בימים האלה, או שבדרך כלל שלא כמו עכשיו אפשר להרגיש בנוח שם, אלי? אנחנו פגשנו הרבה תיירים ישראלים, הם אומרים שהם מרגישים ממש בנוח כאן, אבל לא מצלמים, עוד הבא, הם לא מצלמים, אמרו לנו בפורש שהם לא מצלמים מקומות ממשלתיים, ולא מתקרבים אפילו למוסדות כאלה, ולא גם שוטרים בטח ובטח, אבל אנחנו מדברים עכשיו איתכם, ואני יכול להגיד לכם שמאחורי המצלמה עומדים עכשיו שלושה שוטרים שמסתכלים עליי, הם מבקשים ממני לסיים, ואני עכשיו, אלמוג, אני חייב לסיים, כי הם מבקשים לא לשדר בלייב. כמובן, אלי מוגרבי, נשחרר אותך, שלא תסתבר שם. תודה רבה. תודה רבה. I'm finished.